רבותיי, שלושה צעירים, כל אחד מהם בין שתי דקות, ואני רוצה עכשיו לשמוע כמו שצריך את העידוד. זירה חופשית, תראו ראשון. רבותיי, יש פה איזה ילד קטן שמסתובב, אנחנו לא יודעים מי נמצא, ואנחנו חושבים שקבל מכה. נא לקחת אותו איתם. רבותיי, זה לא עידוד מתאים, זה לא עידוד מתאים בשביל אוקיי. אנחנו עושים עידוד מתאים. אתם לא מכירים את המתאבות, איך קוראים לו? איך אפשר לשאול את המתאבות הזה? ואני מבקש להתכונן לקרב מספר 10, את שטילברג וגל מנתניה ואת משה אשר מעזריה, להתכונן לקרב מספר 10. גלם ניסים, מתקפות הזהב, קריית עקרון, מתבקש לגשת למזכירות לקבלת המדליה שלו. גלם ניסים, מתקפות הזהב, קריית עקרון. גלם ניסים, מקריית עקרון, בוא לקבל את המדליה שלך. Come on, come on, come on.
רבותיי, אין עיבוד. אני מבקש לקרב מספר 10 כבר להיות מוכנים לשטולברג, יגאל ומשה אשר. ילדים, ילדים, כולם לזוז פה אחרונים. ילד, ילד, תצאו בבקשה החוצה. זירה חופשית, סיבוב שלישי ואחרון. קדימה! קדימה! אני מבקש את מזכיר המושב, שלמה טוויג, להגיד למזכירות לשם הענקת המדליות למרצחים. רבותיי, זאת הזדמנות נאותה לאחל לאחד המתאגרפים הצעירים המוכשרים של ישראל, יובל טוויג, אברהם יירה, כי א' אנחנו רוצים שיהיה בריא, ב' אנחנו רוצים שמתאגרף מוכשר כמוהו יהיה לנו בישראל. אנחנו מאחלים יום להתאבאים זרים, וזאת החלמה מהירה. רגע, אותו הדבר לגבי אלגלי גלילי. אנחנו גם לא מאחלים החלמה מהירה ורוצים לראות אותם איך הם מפוצצים את ירידיהם בזירה. זוזו!
לנצח במפגשה הזאת. שקודי ניסים נעזר לה. המתגרפים נשאר בזירה, נשאר בזירה לקבלת המדליות. וכן בחיית כפיים לסגנו לקשמירי בן ציון. ורבותיי, אנחנו לאט לאט הולכים וגומרים. והנה קרב מספר 10. שופט הזירה כץ דוד. למעשה כל השופטים נשארים כמו שהם היו בעמדותיהם. אני מבקש מהמתאגרפים להיות מוכנים. להיות מוכנים. מאחורי הפינה האדומה את שטילבר בוגעל, ומאחורי הפינה הכחולה את משה אשר. השופטים, שופט הזירה כץ דוד, לבנבסקי משה נקודות, טרכטנברג סמיון נקודות, קישינבסקי נקודות וגל משה נקודות. אני מתקן, טרכטנברג אינו שופט נקודות שם. וכבתי אני מבקש להציג בפניכם את המתאגרפים של קרב מספר 11 במשקל 51 קילוגרם, שלושה סיבובים, כל אחד ביניהם בין שתי דקות. סליחה, 48 קילוגרם, אני מתקן. בפינה האדומה, שטילבר ביגל ממכבי נתניה, ונמחא לו כפיים. כפיים יותר. ובפינה הכחולה, משה אשר, מכבי נשר עזריה. סיבוב ראשון. כל הילדים מפה מהר אנחנו עושים את הדבר הזה.
ואסור לבקש עדות. אסור לבקש עדות. לא כל הדרך לבקש עדות. העידוד הוא גרוע מאוד עכשיו, גרוע מאוד העידוד, לשני המתאגרפים הכוונה לעודד. מתחילים לקרב מספר 11, גלעד סשה מנתניה ופרסי ישראל מעזריה. ילדות, לצאת מפה מהר, כבר יש חוטי חשמל, ואוי ואבוי אם מישהו כן ייגע במשהו. זירה חופשית. סיבוב שלישי האחרון. הבטר זה היה סיבוב השלישי. Вот так, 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 в
מנצח באלוף לשנה הזו, משה אשר, מכבי עזריה. השופטים לקרב הבא נשארים אותם השופטים. Yeah.
מתכוננים מאחורי הפינה האדומה בני ישעיהו ושמעון מעזריה ומאחורי הפינה הכחולה אוחנה יוסי ממכבי תל אביב. אני מבקש את זלצמן יוסף, את זלצמן יוסף מנתניה. מורן צבי, מורן צבי. הניצחון לסשה גלפ. ואני מבקש מכם לגשת קרוב לזירה לקבלת המדליות. כנס, כנס. את המדליות מעניק אוהד מושבע של מכבי נתניה, זלצמן. איפה מחיאות כפיים רבותיי? לכם רבותיי את הקרב הבא, קרב מספר 12 במשקל 60 קילוגרם, זהו הקרב הלפני האחרון. בפינה האדומה מתייצב שמעון בן ישעיהו מעזריה, ובפינה הכחולה אוחנה יוסי מכבי תל אביב. בואנה, קח, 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 ק
השופטים. זירה חופשית, סיבוב ראשון. רבותיי, אני רוצה לשמוע את העדות כמו שצריך. מזמן לא שמעתי עדות כמו שצריך. זה הקרב האחרון, הקרב המספר 13, זה לא במסגרת האליפות. זהו הקרב האחרון, מספר 12, ואחריו יתקיים קרב בזמן שהשופטים יסכמו את הניקוד הקבוצתי. אנחנו נערוך קרב שהוא איננו במסגרת האליפות. קרב רבה. ואחרי זה ישנו קרב בין אבא של ישעיהו לבני של 12 סיבובים, כל אחת 5 דקות. אני מקצוענים.
אני מבקש את הקרב הבא, כאמור, את קרב הרבה, את קישינבסקי דוד ואת קסלמן. אני מבקש את שוורץ יגאל ואת פסחוב זוריק לקבל את הפרסים שלהם במזכירות. המנצח ואלוף במשקל זה השנה, רבותיי, הוא בן ישעיהו המלכה. להישאר בפנים, אני מבקש את אברהם אלגלי לחלוקת המדליות. שער בפנים, שער בפנים. תיגשו בבקשה קרוב, קרוב למזכירות בתוך הזירה. רבותיי, ברגעים אלה, כאמור, אנחנו מסכמים את הניקוד הקבוצתי ואת השמות של המתאגרפים אשר מגיע להם הפרסים השונים. ובינתיים אנחנו נערוך קרב, כאשר אני אבקש את קישינבסקי דוד להיות מוכן מאחורי הפינה האדומה, ואת קסלמן יוסף להיות מוכן מאחורי הפינה הכחולה, לקראת קרב הראווה. פסחוב זוריק ושוורץ יגאל. כאמור, רבותיי,
רבותיי, זהו קרב ראווה שירה בין מתאגרי של מכבי תל אביב לבין מתאגרי של כוחות הזהב באר שבע. המשקל 67 קילוגרם. זהו קרב רבה כאמור. Ava!
אריק, אריק מתבקש למזכירות. אריק. רבותיי, נא לעודד, למרות שזה קרב ראווה, זה קרב יפה. בינתיים המזכירות הספיקה לסכם את כל אשר הייתה צריכה לסכם. אני אבקש מיד לאחר הקרב הזה, נאמר לי פה שיש פה הבדלי גילים של שנתיים בין שני המתאגרפים. המתאגרף התל אביבי הוא בן 16, ואילו המתאגרף הבאר שבעי הוא בן 18. זה נחשב כבר בוגרים דומני, נכון אם אני לא טועה. Сейчас! Еще раз! Давай! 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 Дав
Лисовский. Забыл про маму, а? Болела. כל הקבוצות, נא להיות מוכנים למסדר הסיום. נא להיות מוכנים למסדר הסיום. והמנצח, קישינובסקי. להסתדר יפה, אני מבקש, כמו שנהיה לספורטאים. אחרון אחרון חביב, מכבי נשק, ואף פה. בצד בצד זה, כן כן, כמו שאתם מסתדרים. אני מבקש את המאמנים של נתניה ותל אביב להיכנס לתוך הזירה, ומכבי עזריה להיכנס לזירה. סדר אותם שתי שורות, הקטנים, קטנים, לא, עם הפנים אין אותו, רבותיי. אני מבקש להעניק את הפרס למתאגרף הדבק במטרה. אני חושב שזה היה קרב, זה פרס שיוענק ללא עוררין, לקרב שהיה, קראתי לו בשם דוד וגוליאת, למתאגרף הנמוך וה... אומרים שהפלפל קטן אבל חריף, ואני מבקש להזמין את חלף עדי ממכבי עזריה. והמגן השני למתאגרף הטכני ביותר, אשר על פי החלטת השופטים, מגיע לקלחמן אבי מכפפות הזהב באר שבע. ואנחנו רוצים להעניק את הפרס הבא למתאגרף המסתיים ביותר של האליפות היום, והוא שמואל יעקב כפפות הזהב אור יהודה. ילדים לזוז אחורה. ורבותיי, כל הקרבות היו יפים, בלי ספק, אבל בכל דבר יש ראשון, והקרב היפה ביותר הוכרז, הקרב בין אבוטבול ניסים מרשר עזריה לבין מרזד אפרים בקרבות הזהב ירושלים. בבקשה לגשת. איפה השני? איפה המתאגרף השני? המתאגרף השני איננו, אנחנו נשלח לו את זה בתואר. ומכאן רבותיי, אנחנו מעניקים את הגביע הנודד למתאגרף המסתיים ביותר של עזריה, והשנה על פי החלטת המאמן ניסים שקורי. הגביע הזה רבותיי לזוכרו של אחיו ישראל שקורי ז"ל. ומכאן לבוכתות. בניקוד הקבוצתי, כפי שתבינו תכף לפי המספרים שבאים אחרי המספר הראשון, 60 נקודות, מרב הנקודות, לקבוצה הראשונה, טוב, אומרים להתחיל בשלישי, בסדר. במקום השלישי, עם 30 נקודות, כפפות הזהב, באר שבע. אני מבקש נציג הקבוצה ואת המאמן של הקבוצה. גם המאמן בבקשה. שוב מחיאות כפיים לקבוצה שזכתה במקום השלישי.
למקום השני. 33 נקודות, 3 נקודות הפרש. מכבי נתניה.